זמן, אני רק רוצה להגן על משפחתי. הנה. אני לא מעורבת בכדורגל, אני לא באה מהתחום הזה לשמחתי הרב. אין לי שום זיקה לעולם הזה. אני בסך הכל רוצה להגן על המשפחה שלי. דנה אשכנזי מתקשה להתרגל לרעיון שמחאת אוהדי הפועל תל אביב כבר לא מופגנת רק כלפי בעלה אלי טביב. בשבועות האחרונים גם היא על הכוונת. אני חושבת שהפועל תל אביב הוא מועדון שיש לו הרבה אוהדים שהם בחלקם גם שפויים. אני מדברת על אותו קומץ שהוא קיצוני, ושאני חושבת שהוא גדש את הסך. אוהדי הפועל תל אביב מוחים כנגד הבעלים במגרשים וגם מול ביתו הפרטי. אלא שאלי טביב עצמו מנהל את הקבוצה ממיימי, ומי שחיות בבית הם כידוע אשתו דנה אשכנזי וביתה בת 4. הרעיון של האוהדים ברור, כפי שטביב פוגע להתעלתם בדבר היקר להם ביותר, כך ינהגו גם הם, והלחץ עובד. כשטביב היה בבית הוא יצא אל האוהדים ונחשד בכך שתקף קטין. בהיעדרו, אשכנזי יצאה מביתה אל האוהדים והתעמתה איתם. אשכנזי מספרת לנו היום את גרסתה לאירועים. במשך 10 ימים רצופים עמדו מול הבית שלי אוהדים, בריונים, במחאה שכללה כללות ושלטים, ופניתי ללב שלהם וביקשתי מהם שיפסיקו. שיש כאן ילדה באוטו, שיתנו לי להכניס את הילדה הביתה. אני לא רוצה שהילדה שלי תיחשף לסוג כזה של אלימות מילולית, והם לא הסכימו להוריד את השלטים. ומהמקום הזה אני חושבת שכל אימא שהילדה שלה יושבת באוטו ובוכה ומפחדת ומקובצת ואומרת, אימא אני מפחדת, כל אימא הייתה יוצאת ומגינה בכל דרך אפשרית על הבת שלה. וזה 2-0 להפועל תל אביב! ומה הקהל? איך הוא מגיב? לא רוצים טביב והפועל. לאחרונה, כדי להדק את הלחץ עוד יותר ולממש את הבטחתו של טביב שיעזוב, אוהדי הפועל גם מתקבצים מול חנויות